פרשת מקץ תמיד נקראת בחנוכה. לא משנה כמה ימים, שבת, זה תמיד, אבל יש קשר, אתם חייבים לראות דעת שיש קשר בין הניסים של חנוכה לניסים של מקץ. שאחד הניסים שבמקץ, זה היה שיוסף יצא מבית האסורים בעקבות זה שהוא פתר חלומות. וריצו מן הבור. ואם דיברנו על אוכל קודם, אז החלומות זה חלומות מאוד מאוד טובים. למה? הוא ראה את החלום של הפרות, שהיו פרות שמנות, אבל אז באו פרות רזות, אכלו את השמנות, ולא ידעו כי באו אל קרבנה, הם לא השמינו. זאת אומרת שהשאיפה היא לאכול ולא להשמין. זה פרות רזות, פרות רזות. זה אחד החלומות. ואז יוסף בא ואומר, דרך אגב, החלומות האלה, הפתרון שלהם, פתרון פשוט. למה צריך את יוסף פותר החלומות? שימו לב, אני מקריא לכם מה אומר רבנו בחיה. חרטומיו הודיעו לו פתרון החלום. נכון, הם נתנו לו כל מיני זה. בדיוק, שבע בנות אתה מוליד, שבע בנות אתה קובר. אבל הדברים מוכיחים שהם אומרים שבע שני סובע ושני שני רעב. דווקא הפתרון של החרטומים הוא מוזר. למה? שהרי הפרות הם סימן לחרישה, כתוב במשלי רב תבואות בכוח שור, והשיבולים זה סימן לקצירה. דבר פשוט, כל ילד קטן מבין שהחלומות האלה, מה גרם לחרטומים דווקא להגיד, דווקא לתת כל רעיונות, יש עוד כמה רעיונות במדרש, אבל אחד הדומיננטים שרשי מביא, זה ששבע בנות אתה מוליד, שבע בנות אתה קובר. היה להם דילמה. הדילמה שלהם הייתה בגלל פסוק. כתוב, ידעו את זה, הם שלא רוצה להגיד לו. לא, הם לא ידעו. הוא חלם את הפתרון, אבל לא זכר אותו. כשיוסף אמר אותה, אז ידע שזה היה. זה נכון, אבל למה החרטומים עצמם, הרי הם היו בדרגה מאוד מאוד גבוהה. ואנחנו ראינו עכשיו רבנו בחיה שזה דבר חלום מאוד מאוד פשוט. הרי אם אנחנו היינו באים עם החלום הזה לכמה אנשים חכמים, עם השיבולים ועם הפרות שמסמנות את החרישה ואת החקלאות, היינו מגיעים לזה, לא צריך להיות גאון הדור כדי להגיע שזה הולך להיות שבע שנים רעות, שבע שנים טובות. זה לא פתרון גאוני. מה הוליך את החרטומים דווקא לתת פתרון לא קונבנציונלי? שבע בנות מוליד, שבע בנות קובר. אז זה הרבי שואל את השאלה הזאת, והוא אומר, שים לב, יש דבר בחלום שלא, שחרטומים לא ידעו איך להתמודד איתו. זה השבע והשבע. כן, אבל איפה השבע והשבע? הנקודת השקה ביניהם. כתוב שהיו את השבע פרות הבריאות, ואז היה כתוב שהיה את השבע פרות הרזות, תעמודנה יחדיו, הם נעמדו על היאור יחדיו, יש השקה בין שבע, ואז הם אחרי השלב שהם עמדו יחדיו על היאור, אז באו השבע פרות ואכלו אותם. אז מה זה הסיפור הזה בחלום? ותעמודנה אצל הפרות. הנה, זה לקריא לכם את הפסוק, מן שבע פרות אחרות עולות אחרי מן היאור, רעות מראה ודקות בשר, הבנו, הם עלו מן היאור, עכשיו צריך להיעלם, עכשיו צריך לאכול, לא. ותעמודנה אצל הפרות על שפת היאור. אין הפסקה בין הסובע לרזון. זה בבת אחת, זאת אומרת, זה יהיה בבום אחד, אתה מבין? זה לא יהיה הפסקה בזה. זה היה מיד. אבל אם זה מיד, אז לא צריך את הפסוק, ותעמודנה אצל הפרות על שפת היאור. צריך להמשיך לפסוק הבא מיד ולהגיד, והם אכלו אותם, ולא ידעו כי באו אל קרבנה. למה התורה באה ואומרת, והחרטומים קלטו את זה, הם אמרו, רגע, יש לנו פה בעיה. זה לא מיד. ולכן הם הביאו פתרון כזה שבאותו זמן, פרו, ככה הרבי מסביר, בבחור עד שהמלך של ערוות הארץ, והיה לו הרבה הרבה נשים, אז הוא יכול להיות לו מצב שהוא מוליד שבע וקובר שבע. הם אמרו לו, באותו זמן, באותם שנים, באותה נקודת זמן, ככה הם פירשו את זה, בגלל... כן. יוסף הצדיק, אבל למה זה לא, הפתרון לא נשמע? כי פרו ראה את עצמו כבעל, לא כאבא, ראה את עצמו כבעל הבית על העולם. הוא אמר, החלומות שלי זה לא משהו משפחתי. מה אתם אומרים לי, שבע בנות מוליד, שבע כמה יש לי בנות בלי סוף. יש לו המון נשים. הוא אמר, אתה בא לספר לי סיפורים? לא מאמין בזה. אני צריך להיות איזשהו רמז לכלל האנושות, הרי אני מלך העולם, ככה הוא ראה את עצמו. בא יוסף, ושימו לב איך יוסף התמודד, זה חידוש גדול של הרב, איך יוסף התמודד עם העניין הזה ש... ותעמודנה אצל הפרות הבריאות.
מה זה השקעת ביחד? יוסף אמר לו ככה, יש לך 7 שנים טובות? בתוך 7 השנים הטובות, אתה צריך לאגור מזון בשביל 7 השנים הרעות שיבואו אחרי זה. ובתוך 7 השנים הרעות, אתה תאכל מזון מה7 השנים הטובות שאגרת קודם. זאת אומרת, יוסף חיבר לו ותעמודנה שהכל מחובר ביחד, 7 וה7, וזה היה החידוש, ככה הרבי מחדש. ולכן הפתרון של יוסף, הוא נקלט בעיניים של פרעה. ראיתי חידוש מאוד יפה בבן איש חי, שהוא גם מתייחס לנקודה הזאת של באיזה רשות יוסף נתן לו עצה. הרי אחרי זה הוא כותב לו, שהוא יעשה פרעה ויפקד פקידים. חרגת מסמכותך. אמרו לך לפתור חלום, הריצו אותך מן הבור, תפתור את החלום, פתרת יפה, לך הביתה. אחרי זה הוא אומר לו, יעשה פרעה ויפקד פקידים. הוא נותן לו עצות, מה יעשה? ייקח איש וזה, ימנה אותו אחראי, הוא יגור. אין ספק, אבל הבן איש חי הולך לכיוון שזה חלק מהפתרון של החלום. שהוא לא נתן את העצה מצד עצמו, אלא העצה היא חלק מהפתרון. כתוב שפרעה עמד על היאור. מה זה על היאור? היאור, מה ההבדל בין נהר לים? ים הוא רק מקבל. כל הנערות משקים אותו, והנער הוא מחלק לכולם. היה על זה משל על אחד שהלך פעם לעיר אחת לקבל, לעשות שנור. והוא פגש שנורר בדרך, חזור מהעיר. הוא אומר לו, איך שם? הוא אומר לו, יפה מאוד, יש שם 2 עשירים גדולים. הוא אומר לו, תודה על הטיפ. ואיפה הם גרים? הוא אומר לו, אחד גר ליד הנער, השני גר ליד הים. הוא אומר, טוב, טוב לדעת, אני ארשום לי בספר של הדרייבר אני אתן. ואז הוא מגיע שם לעיר הזאת, הוא רואה אין שם נער ואין שם ים, לא דובים ולא יער. הוא אומר, הוא הטעה אותי. אבל אז כשהוא התיישב קצת בעיר, הוא התחיל להבין מה קורה. הוא ראה שיש באמת 2 עשירים גדולים, כמו שהוא אמר לו. אחד כל הזמן מחלק, כל אחד שנכנס לבית שלו יוצא עם פיתה ביד, הכל מלא, מסודר, דואג לכולם. והשני, בונקר. עשיר גדול, אבל לא מענה את הבריאות, אף אחד לא מצליח להיכנס לו לכיס. ואז הוא התחיל להבין את המשל, אחד גר ליד הנהר, והשני גר ליד הים. הים הוא רק מקבל. הוא מקבל, כל הנהרות הולכים אל הים, נשפחים אליו, והנהר, כל הדרך שהוא הולך לים, מזמד זה שהוא מזין את הים, הוא מזין את האנשים, בכל הדרך האנשים נהנים מהנהר, מהמים שלו. מהזה, זה אומר, אותו דבר יש עשיר אחד שהוא מענה את כולם, שזה כמו נער, ואני השני גר ליד, העשיר השני גר ליד הים, שהוא רק מקבל, כמו הים, שרק מקבל, מקבל, מקבל ומשקיע בעצמו. עכשיו זה קשור אלינו. אמר לו יוסף הצדיק, אתה צריך למצוא, כתוב שאתה פרעה עומד על היאור, אתה צריך כמו שהיאור של מצרים. משקה את כל מצרים ומענה אותם, אתה צריך לדאוג למצוא בן אדם שיוכל לדאוג לכל העתיד של העולם אחרי זה. הוא ידע לאגור, לא בשביל עצמו, ידע לעשות כלכלה נכונה שתחיית כמו הנילוס, ולכן אתה עומד על היאור. ועכשיו הוא אומר לו, ולא סתם הבן אדם הזה כדי לעשות את זה, הוא צריך תוקף של פרעה. אומנם יהיה משנה למלך, אבל הוא צריך שכל העולם ידעו שמה שהוא אומר, קודש קודשים כמו פרעה. ולכן הוא אומר לו, יעשה פרעה. אתה חייב להפוך, במילים פשוטות, אותי לפרעה. ולתת לי את כל הסמכויות כדי שאני אוכל להיות יאור, כדי שאני אוכל להיות נער, כדי שאני אוכל להזין ולפרנס את כולם. ויפקד פקידים. ואחרי זה הוא אומר לו, יאור, עוזר חידוש, בזה נסיים. בן איש חי אומר, ואתה מה תהיה? יאור בחילוף אותיות, אתה כמו אוויר. אני עכשיו מנהל את העסק. אתה תשב בשקט. אתה עומד על היאור, אתה עומד על האוויר. יעשה פרעה, אתה הופך אותי לפרעה, כדי שאני אהיה כמו יאור. יאללה.